שלום לכל הסוחרים המובילים. תקשיבו טוב, שנת 2025, נכון לתחילת נובמבר, היא פשוט מדהימה בשווקים. מדד S&P 500 שבר שיאים היסטוריים כבר יותר מפעמים. שוב ושוב עליות חדשות, והכל שואל את אותה שאלה. מתי תגיע התיקון? מתי ה-P יתחיל לרדת? מתי המניות שטסו יחזרו למטה? אף אחד לא יודע בדיוק מתי זה יקרה, אבל ההיסטוריה כן נותנת רמזים. לפי נתונים מאז 1954, תיקון עמוק של 20% ומעלה קורה בממוצע כל 6 שנים. וכדאי לזכור, בתחילת השנה כבר ראינו תיקון כזה, של 1% בין פברואר, יום המכסים של טראמפ, לאפריל. כלומר, סטטיסטית, התיקון שששנתי כבר קרה. תיקונים קטנים יותר? ירידה של 5% מופיעה בערך פעם בשנה, ושל 10% פעם בשנתיים. המסקנה, אנחנו לא יודעים מתי יגיע התיקון הבא. אבל אנחנו כן יודעים שהשוק כרגע חזק מאוד, ונמצא במגמת עלייה ברורה. כמשקיעים מקצועיים, עלינו להיות מוכנים לשני התרחישים. מצד אחד, להישאר בשוק כדי ליהנות מהמשך העליות. ומצד שני, להיות ערוכים לכך שהתיקון עלול להגיע בכל רגע. רוצים לדעת עוד? עקבו אחריי ושלחו לי 11 תרשימים מגמה עולה.